הגענו לאושוויץ במרץ 22. 3 אחיות היינו. הטרנספורט היה של 1,000 בנות. היינו היהודים הראשונים באושוויץ. ובירקנאו עוד לא היה מוכן. נודע לנו שמה מהפולנים מסביב, שבונים משרפות. עבדנו בכבישים, תלות. עבדתי במיון בגדים ומצאתי את הטלית של אבא. היו 5 קרמטוריום מסביב, אז זה בער יום ולילה. היו באים טרנספורטים על טרנספורטים, אז לא היה מקום בקרמטוריום, אז הילדים היו זורקים בתוך הזה בורות ושורפים אותם, ילדים קטנים, וראינו אותם. חיים? חיים. היינו כולן חולות. אז היינו סוחבות אחת את השנייה לעבודה. עד שלאחותי הגדולה, אדית, בוקר אחד היא אומרת לי, את יודעת מה? אני כבר לא יכולה ללכת. די. טוב, התחלתי לפקוד, לצעוק וזה, שום דבר לא עזר. רק היא אומרת לי, לי היו נעליים קרועות, בלה היו נעליים טובות. את יודעת מה שפרינצה? בואי נחליף נעליים. אז הלכנו לעבודה, שחזרנו אז היא כבר לא הייתה. עם האחות האמצעית, שרה, היינו באושוויץ 3 שנים. שאתה מחכה למוות, אפשר להגיד. כל יום חיכיתי לזה. זה מה שהיה הכי גרוע, הפחד הזה. והיום אני באמת לא מאמינה שאני התחלתי לחיות כמו בן אדם. התחתנתי ושיש לי ילדים, נכדים. נחת.